לעילוי נשמת שלמה בן רחל ועליה בת לאה. קדושים תהיו. בסוף הפרשה כתוב, ושמרתם כל חוקותיי ואת כל משפטיי. חוקותיי זה הכוונה מצוות שאתם לא מבינים, ומשפטיי זה מצוות שאתם כן מבינים אותם, כמו כיבוד הורים. אתה מבין שצריך לכבד הורים. ועשיתם אותם, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. רש"י אומר, מה פירוש ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי? רש"י אומר, אם אתם מקיימים את המצוות, אז אתם לי. אני נהנה להיות איתכם. אבל אם אתם לא מקיימים את המצוות, אני אמסור אתכם ביד נבוכדנצר וחבריו. ורש"י מביא את מה שאומר רבי אלעזר בן עזריה, שאל יאמר אדם אי אפשי בבשר חזיר, אלא הפוך. יאמר אי ואפשי, אני כן רוצה לאכול בשר חזיר. אבל מה לעשות שהקדוש ברוך הוא ציווה עליי לא לאכול. אז אתה מקיים, אז זה נקרא ההבדלה. אתה מבדיל את עצמך מהגויים בשמירת המצוות. רבותיי, השבוע היה יום השואה. יהודי חייב לחיות בקהילה יהודית. יהודי חייב את הבית הכנסת שלו. יהודי חייב את המכולת שלו. יהודי לא יכול לחיות בין הגויים. יהודי לא יכול לחיות במקום שאין לו מכולת. לקנות אוכל כשר, הוא לא יכול. ולכן, יעקב אבינו שלח את יהודה גושנה. לך תקים לנו את השכונה שלנו, לך תקים לנו את הבית כנסת שלנו, את המכולת שלנו, כדי לפתח את המקום, את האזור שהיהודים גרים. ותמלא הארץ אותם, צא מכלה, ויקום מלך חדש על מצרים. ברגע שעם ישראל יצאו מהשכונה שלהם, יצאו והתחילו להתפשט במצרים, ויקום מלך חדש על מצרים, שרש"י אומר, נתחדשו גזרותיו. כשאני אומר שכונה, באירופה קראו לזה גטו, ובמרוקו קראו לזה אמל"ח. הקדוש ברוך הוא בברית בין הבתרים, אמר לאברהם אבינו, ידוע תדע, אני עושה איתך חוזה. אתם תהיו לי לעם, וביצחק יקרא לך זרע, אתם תהיו לי לעם, ואני אהיה לכם לאלוהים, אני אהיה לכם לאב. ובאמת, במתן תורה, הקדוש ברוך הוא חידש את הברית הזאת. תהיו לי עם סגולה, ותהיו לי ממלכת כהנים. הקדוש ברוך הוא חידש. ועם ישראל אמרו, נעשה ונשמע. אם עם ישראל היה אומר, אנחנו לא רוצים, אז הברית הייתה נעצרת. אבל עם ישראל אמרו, נעשה ונשמע. והנביא יחזקאל, בגלות בבל, שראה שעם ישראל מתחתן עם הגויים, ועם ישראל אומר, ככל הגויים בית ישראל, אמר להם הנביא יחזקאל, היו לא תהיה. העולה על רוחכם, אתם אומרים נהיה כגויים, חי אני נאום השם, כי אם ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובחמה שפוכה, הם לא חליכם. הנביא יחזקאל, אני ככה הבנתי את הפסוקים שם. בגדול, בן אדם שמחלל שבת, אז שיחזור בתשובה. בן אדם שלא אוכל כשר, אז שיחזור בתשובה. אבל בן אדם שמתחתן עם גויה, זה בעיה. סיכמתי אתכם שאתם תהיו לי ממלכת כהנים. אז אם אתה התחתנת עם גויה, אתה הולדת ילדים גויים. אז אתה לוקח את הכהנים שלי, את הממלכת כהנים, ואתה מעביר אותם לגויים. בנקודה הזאת שאתה אומר, ככל הגויים בית ישראל, בא הנביא יחזקאל ואומר, חי אני נאום השם. כי אם ביד חזקה, זה שלב ראשון. יד חזקה זה שלב ראשון. ואם אתה לא הבנת את זה, אז יהיה בזרוע נטויה. ואם גם את זה לא הבנת, אז יהיה בחמה שפוכה. היעבץ בגירוש ספרד אמר שהיהודים הגיעו לספרד יראים ושלמים. הגענו 1000 שנה לפני הגירוש לספרד יראים ושלמים. ואחר כך תמלא הארץ אותם. התחלנו לעבור את היד החזקה. עברנו גם את הזרוע הנטויה, ועכשיו אנחנו בגירוש ספרד, אנחנו נמצאים בחמה שפוכה. יהדות אשכנז. יהדות אשכנז הגיעו לאשכנז יראים ושלמים. חיו בגטאות, ואחר כך יצאו מהשכונות. התחילה התקופה של אמנציפציה, שוויון זכויות. ב-1800 היו כבר בברלין 10% יהודים מתנצרים. כמה הם היו כבר ב-1900? רפורמים. כבר אמרו, לא צריך ללכת לירושלים. ברלין כבר ירושלים. לא צריך את בית המקדש. הם קראו לבית כנסת שלהם טמפל. טמפל פירוש בית מקדש. אין לנו צורך ללכת לירושלים ואין לנו צורך בבית המקדש. יש לנו את זה כבר פה בברלין. ונישואי תערובת. ב-1932 החפץ חיים אמר, רבותיי, הפוגרומים שקורה עכשיו, ואנחנו רואים את העלייה של הנאצים לשלטון, אני מרגיש שאנחנו נמצאים ביד החזקה. ב-1933 היטלר עלה לשלטון. התחילו הפוגרומים על עם ישראל, והראשון לאפריל 1933 היטלר חוקק חוק חד יומי. באותו יום לא לקנות מהיהודים. כשאתה בודק את התאריך, זה יצא בדיוק שבת הגדול. זה יצא שבת הגדול. יצאו למחרת 400,000 יהודים להפגין. מדוע אתה מפר את השוויון זכויות?
אני שואל אותך שאלה, אם היו אומרים לא לקנות ממני בשבת, אני הייתי יוצא להפגין? לא הייתי יוצא להפגין. כשאתה מסתכל בהפטרה של שבת הגדול, כתוב חרם, וגם כתוב שם את התשובה, והשיב אבות אל בנים, ובנים על אבותם. זאת אומרת, החזרה בתשובה, זו הייתה הפתרון, אבל במקום זה החליטו לעשות הפגנה. היטלר כתב את הספר שלו, מיי קאמפ. בספר שלו הוא מסביר מה זה נקרא גזע הארי, ולמה גזע הארי לא טוב שהוא מתחתן עם הגזע היהודי. הוא צריך לשמור על עצמו. הוא הצליח לשכנע 80 מיליון גרמנים. איך הוא הצליח לשכנע? הוא אמר שגזע הארי, לפני 1000 שנה, הוא היה תמיד מקום ראשון, בכל התחומים. באלקטרוניקה, ברכבים, בכדורסל, בכדורגל, בכל תחום אנחנו היינו הכי טובים. איך יכול להיות שהיום, אחרי 1000 שנה, אנחנו תמיד מקום שני? המוצרים שלנו תמיד מקום שני. יש מישהו מעלינו. וגם בכדורסל, אמריקה מעלינו. ואנחנו מקום שני. בכדורגל, ברזיל מעלינו, ואנחנו מקום שני. תמיד אנחנו מקום שני. איך זה קרה? איך יכול להיות שאנחנו, שהיינו תמיד מקום ראשון, הפכנו להיות מקום שני? למה היינו מקום ראשון, הוא הסביר? בגלל שגזע הארי פירוש הדבר, זה תן לטבע לנהל את העניינים. האריה חייב לאכול, לכן הוא חייב לרוץ כמה שיותר מהר כדי לתפוס את האיילה. אבל האיילה גם חייבת לשרוד, אז היא חייבת לרוץ מאוד מאוד מהר כדי לברוח מהאריה. וככה יוצא שהאריה מתחזק יותר והאיילה מתחזקת יותר, וככה הם מגיעים להישגים גבוהים. זה היה הגזע הארי, זה גזע הארי. גזע הארי נותן לטבע לנהל את העניינים, ולכן אנחנו הגענו להישגים מאוד גבוהים. הגזע היהודי, מה המהות של הגזע היהודי? זה רחמנות ולהמציא שיש אלוהים. ברגע שיש אלוהים יש מצפון, איסורי מצפון. לאריה אין אף פעם איסורי מצפון שהוא טרף איילה, שזה אימא לתינוקות. זה לא מעניין אותו. אין איסורי מצפון. המושג הזה, לקחת את המושג הזה של רחמים, ולקחת את המושג הזה של איסורי מצפון, ולהכניס את זה לתרבות הגרמנית, לא פלא שאנחנו נהפכנו להיות מקום שני. ואיך הם הצליחו להכניס לנו את זה, אומר היטלר? פשוט, א', הבמאי של הסרט הוא יהודי. הסופר של הספר הוא יהודי. המלחין הוא יהודי. כל התרבות היא מזויפת, זה לא תרבות גרמנית אמיתית. הכל פה מזויף. הכל פה נכנס, פה היהדות נכנסת לשם. עכשיו, במה זה מתבטא נכנס? האמא שלו היא גרמניה, נכון, אבל האבא שלו יהודי. יש בו תערובת, כבר יש כאן מיזוג. אז עד 4 דורות זה נשאר. אנחנו חייבים לנטרל את היהודים כדי לחזור בחזרה לגזע הארי, ואז אנחנו נחזור להיות מקום ראשון. ב-1935 חוקי נירנברג באמת חוקקו חוק שיהודי לא יכול להתחתן עם גרמניה, וגם לא להעסיק נשים פחות מגיל 45. למה דרך זה מתחתנים עם הגרמניות והורסים לנו את התרבות, הורסים לנו את גזע הארי. וכל הנישואים היה חוק, והחוק גם אמר שכל הנישואים שהיו יהיו בטלים ומבוטלים, וגם אם התחתנת בחוץ לארץ הכל מבוטל. למה? אנחנו צריכים להחזיר את המושג הזה של גזע הארי. גם להיכנס לבר אנחנו לא מרשים. כל אחד שייכנס לבר שלו, אין בעיה. אבל יהודי שייכנס לבר של גרמנים לא. למה דרך שם הם לוקחים? 400,000 יצאו להפגנה. שוויון זכויות. אמיניציפציה. מדוע אתה מחוקק חוקים כאלה? אני שואל אותך שאלה. היהדות החרדית יצאה להפגנה? יש יותר טוב מזה, אנחנו נגד נישואי תערובת. היהדות החרדית לא יצאו להפגנה. יוצאים לך 400,000 להפגנה בשם השוויון זכויות. תבין את המצב, כמה ההתבוללות הייתה קשה. ב-1938 קבוצת יהודים נכנסו לבר, צפצפה על כולם, נכנסו לבר, בר קמו אליהם גרמנים, ואמרו להם, למה באתם לפה? להכיר בנות? גרמניות? חסר לכם יהודיות? מה באתם לפה? ואז התחיל על הבדולח. שרפו את כל הבתי כנסיות בגרמניה. קם רבי אלחנן וסרמן ואמר, רבותיי, אנחנו נמצאים כבר בזרוע הנטויה. מה נשאר לעשות? והשיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. תחזרו למקורות שלכם. הרי אתם רואים שכל מה שמדובר פה, זה עניינים של נישואי תערובת. היו לא תהיה, אומר לך הנביא יחזקאל. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אמלוך עליכם. זה לא יעזור. רבותיי, נחזור בתשובה, ובזה ניגמר סיפור. לא חזרו בתשובה, עברנו לשלב של חמה שפוכה. רבותיי, אני רוצה איזה סיפור ולסיים את העניין. גרמניה שעבדה, עבדה בשתי כיוונים. היה כיוון אחד של הפתרון הסופי, שזה על זה היה אחראי אייכמן וחבריו, והיה כיבוש אירופה. כיבוש אירופה זה היה על ידי רומל. רומל כבש את פולין בשבוע ימים.
ופולין היא פי 15 ממדינת ישראל. רומל כבש את צרפת בחודש ימים, שצרפת היא פי 25 ממדינת ישראל. אז כל הבעיה של הפתרון הסופי, איך אנחנו מרכזים את היהודים. אז יש כאלה יהודים אומרים שאם היה ישראל, אז לא היה שואה. הפוך, הנאצים אומרים, אם הייתם מרוכזים, היינו גומרים אתכם יותר מהר. והראיה שרומל בשבוע אחד את פולין, ואת צרפת בחודש ימים, ואפילו בסיבוב הראשון, רומל ניצח את הרוסים בסיבוב הראשון. אנגליה ניסתה להכניס את הרגליים שלה לאירופה, והיה קשה להם. הם שלחו את כל הקצינים הכי גדולים שלהם לאירופה, והיה קשה להם להיכנס לאירופה, להילחם באירופה. את הקצין הזוטר שלהם, מונטגומרי, הם שלחו לאפריקה. רומל באיזשהו שלב הבין שהוא מיצה את עצמו באירופה, והוא רצה לכבוש את אפריקה. כשהוא הגיע לאפריקה הוא היה צריך להתמודד מול קצין זוטר. אבל מה לעשות, וזו היה הפתעה שכל העולם היה בשוק, שמונטגומרי ניצח את רומל. בכל האוניברסיטאות בעולם לומדים את המהלכים של רומל. בכל האוניברסיטאות. אבל גם בכל האוניברסיטאות מדברים על מונטגומרי. ולא כל כך מבינים איך קצין זוטר ניצח את רומל שניצח את כל אירופה. יודעי סוד אומרים שהיהודים באותו אזור עשו מה שבדיוק אסתר ומרדכי עשו. קראו את בגדיהם, לבשו שק, שמו אפר על ראשם וצמו. חזרו בתשובה. הקדוש ברוך הוא ראה מלמעלה שחזרו בתשובה, לא כוחידות זה מיידי, לא הפגנות. עשו מה שעשו מרדכי ואסתר, הצליח להם. לכן היה סייעתא דשמיא למונטגומרי והוא הצליח. במשפחה שלי שהם באו ממרוקו ומתוניס, אני כל פעם הייתי עוקץ אותם ואומר להם, לא נראה לי שהייתם שומרים שבת בחוץ לארץ. לא נראה. הייתי תוקף אותם ועוקץ אותם. אבל תמיד הם אמרו לי, אולי לא, באזור שלנו לא שמרו שבת, אולי. אבל אנחנו היינו בתוך השכונות שלנו, מעולם לא התחתנו עם גויים. בחוץ לארץ מעולם לא התחתנו עם גויות. אז אפשר להסביר שגם בזכות זה שלא היה נישואי תערובת, הקדוש ברוך הוא שמר על יוצאי אפריקה, צפון אפריקה, שלא יקרה להם שום דבר. רבותיי, אני רוצה לסיים. ב-1990 הרב שך עמד בבנייני האומה וצעק לפני כולם. צעק בעיקר על הקיבוצים. בזה שאתם מתחתנים עם גויות, אתם חושבים שאתם יהודים? בזה שאתם אוכלים שפנים, אתם יהודים? הוא אמר להם, רבותיי, זה לא בחינם כל הפיגועים שיש לנו. זה לא בחינם. אנחנו נמצאים במצב של היד החזקה. אני שואל, האם המצב שקרה ב7 לאוקטובר, מה שקרה, האם עברנו למצב של הזרוע הנטויה? בתקופה האחרונה, אני מסתכל על הסרטונים, אני רואה שבאמריקה לא נותנים ליהודים להיכנס לאוניברסיטה. גם באמסטרדם לא נותנים להם, והיהודים לא נראים כמוני שחור לבן עם כיפה וציציות בחוץ. הם נראים כמו גויים לכל דבר, ולא נותנים להם. זה הפירוש השני של ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. או בדרך ראשונה שאתם תשמרו על המצוות, ואז אתם תהיו מובדלים מהגויים, כמו שרש"י אומר, או יש דרך שנייה. לא ייתנו לכם להיכנס לאוניברסיטאות. רבותיי, אני מקווה שאנחנו נתחזק, ולא נצטרך חס ושלום להגיע לחמה שפוכה. נתחזק, נחזור בתשובה, נעשה כמו שמרדכי ואסתר עשו, צום ומספד ובכי וקבלת עול מלכות שמיים, והקדוש ברוך הוא יגאל אותנו.